אוקיי, זהו. זה החומר, תזכורת של חומר משבוע שעבר. עכשיו אנחנו נעבור להצגות, ואחר כך אנחנו נשלים, יש לנו ממש, אני חושב, בערך 20 דקות לסיים את השקפים. בסדר? יש שאלות על החזרה? איגור, אתה שלחת את המצגת? נכון, בוא נשלח עכשיו מצגת. יופי, תודה. אוקיי, אני בינתיים שולח בצ'אט, אבל אחר כך אני אעביר לכם. תודה רבה. שלחתי בצ'אט, זה הגיע תוך דקה. בסדר. תמר, את רוצה להיות ראשונה? האמת שבמצגת שלי יש את היער האקראי, שאתה הולך להסביר עליו, אז אולי כדאי שקודם תסביר. בסדר. אוקיי. אז בואו אני אסביר על יער האקראי, ואז אנחנו נעשה. בסדר. הערה טובה. יפה מאוד. אוקיי, חברים, אז בואו נלמד עוד מודל אחד. אני עשיתי לכם ספוילר פעם קודמת, אבל בואו נלמד אותו. קוראים לו יער אקראי. כן, יש פה קצת הצגה, אנחנו נראה אותה עוד מעט. אוקיי, אז יער אקראי זה מודל גם לסיווג וגם לרגרסיה, וזה מודל חזק, לא גמיש. סליחה, גמיש מאוד. זה מודל די חזק. אז בואו נלמד אותו, זה ממש כמה דקות. אוקיי, אז כאן יש תזכורת לעץ החלטה. כן? זה מודל קל להבנה, אבל הוא לא מאוד גמיש. הוא לא נותן בהרבה מקרים תוצאות מספיק טובות, אם למשל אתם רוצים לנצח בתחרות של מדעי נתונים. ובאה השאלה, כמו שתמיד שואלים חוקרים, אנשי מדע, האם אפשר טוב יותר? האם אפשר מודל יותר גמיש, יותר חזק? וכאן התשובה היא כן, זה אפשר, והרעיון הוא מאוד מאוד פשוט. נשתמש בחוכמת ההמון, המונים. במקום לקחת עץ אחת, בוא נגדל באופן מסוים, זה מחשב עשה, לא אנחנו, הרבה עצים, על כל עץ על חלק מהדאטה. אז נגדל הרבה עצים, וכל עץ, תחשבו, זה מודל לא הכי טוב, כן? לא, אבל הוא טוב, הוא עושה משהו. אז נגדל הרבה עצים, ונקבל החלטה סופית, על סמך הצבעה של הרבה עצים. אם כולם חושבים שתצפית חדשה היא מסוג A, אז אנחנו נגיד שהיא A. אם רוב חושב שתצפית חדשה היא B, אז נגיד שהיא B. אז זה חוכמת המונים. זה הרעיון. במקום עץ אחת, מגדלים באופן חכם, אני לא אומר באיזה אופן חכם, כי יש שם משהו מתמטי, הרבה עצים, ואז הם עושים הצבעה. זה הרעיון. מאוד פשוט. מה אנחנו מקבלים כאן? מה רווח? מה כאן יתרון? יתרון, אתם מקבלים מודל די חזק. עוד פעם, אין מדל, תזכרו, אין מודל הכי טוב, אבל מסתבר שבהרבה מקרים יער אקראי נותן תוצאות לא רעות, טובות. זה יתרון. מה כאן חיסרון? חיסרון, זה, אנחנו מקבלים מודל שיותר קשה להבין אותו. המודל הוא פחות interpretable. כי אתם לא יכולים עכשיו, קיבלתם החלטה על סמך 30 עצים. אז עכשיו קשה לכם להבין למה ההחלטה היא כזו. כי קיבלתם 30 עצים, כל עץ יש לו, הוא נראה שונה, זה יותר קבל, יותר קשה להבין למה. אבל זה מה שיש, זה הטרייד. בסדר? אוקיי, אז הנה איך משתמשים את זה, דוגמה באורנג'. אני לוקח דאטה, שאנחנו ראינו מספר פעמים, דאטה של בוסטון, של נדלן. ראינו אותו מספר פעמים, ואני בונה שתי מודלים לחיזוי, תסתכלו. אחת זה עץ החלטה, ואחת זה יער אקראי, שבעצם מגדל הרבה עצי החלטה. אוקיי, בוחר פה איזשהו פרמטרים, והנה התוצאות. ואתם יכולים לראות למשל כאן, ש-AUC של Random Forest הוא הרבה יותר טוב, 0.9, כמעט 0.89 לעומת 0.79. אתם רואים? הרבה יותר טוב. אבל יותר קשה להבין. תשימו לב, אני בודק איכות של המודל בעזרת cross-validation, זה מה אנחנו למדנו, ותשימו לב למה שכתוב כאן בצד ימין, עכשיו אני רוצה להדגיש את זה. חברים, תשימו לב, כאן יש פרמטרים של random forest. פרמטרים הם פשוטים. אתם רואים כמה עצים אני מגדל. כאן בחרתי לגדל 10 עצים. וכאן יש כל מיני דברים ששמים אילוצים על העץ, על העצים, כדי שלא יהיה לנו overfitting, limit depth, להגביל את העומק של העץ. אז אלה הפרמטרים שיכולים לעזור לנו להתמודד עם למידת יתר,
וזאת הדוגמה. בסדר, אין פה הרבה מה אפשר להסיף, יש עוד כמה שקפים. זה ברור? עוד פעם, מודל יותר חזק, אבל יותר קשה להבנה. והרעיון של המודל הוא פשוט, הרבה עצים נגדיל, נגדל אותם ונקבל החלטה לפי הרוב. אם אתם רוצים, אתם זוכרים לעץ, אפשר לקבל הצגה לעץ. יש הצגה לעץ, נכון? היא נראית ככה. רגע, יש לי שאלה. כן, רק שנייה, כן, כן. עץ אנחנו יכולים לראות אותו בצורה כזו, ועכשיו, אחרי שאני אענה שאלה, אנחנו נדבר איך אנחנו עושים ויזואליזציה ליער הקראי. כן, גיל, מה השאלה? המודל לוקח את הנתונים, מריץ עץ. מאיזושהי נקודת החלטה. אחר כך הוא לוקח את אותם הנתונים, ולפי מה הוא מריץ עץ אחר? לא, לא, לא. הוא עושה חלוקות אקראיות, הוא לוקח דאטה, כן. מחולק אותו בצורה חכמה לקבוצות, ועל כל קבוצה הוא בונה עץ. זאת אומרת, הוא לוקח, הוא לוקח הרבה סאבסטים של... של כן, של בצורה, בצורה חכמה, כן. את הדאטה וכל פעם מריץ משהו אחר, כי אז הוא יתקבל אותו תוצאה. לא, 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 כן, כן, כן. הוא לא, תסתכל, אני ארחיב את זה קצת. שזה צריך דאטאבייס די גדול, לא? כדי שאפשר לחלק אותו ועדיין יהיה משמעותי, לא? כן, קודם כל, כן, שאלה טובה, גיל. האלגוריתם הוא גם, להשתמש לא בכל הפיצ'רים, הוא דוגם באופן אקראי מספר פיצ'רים. ואז הוא דוגם באופן אקראי חלק מהדאטה. ועל זה הוא בונה עץ. ולכן זה יצא דברים שונים. כי גם אתה לא משתמש בכל הפיצ'רים וגם לא משתמש בכל הדאטה. אז תסתכל כאן, אם אתה שאלת, אתה רואה, יש כאן... למשל, אנחנו בוחרים כמה פיצ'רים לבחור בכל עץ. Number of attributes. אז אתה בוחר כמה לבחור. אוקיי, תודה על שאלה. יפה, חברים. עכשיו השאלה, איך אנחנו עושים ויזואליזציה. ויזואליזציה לעץ, זה פשוט, אנחנו רואים עץ. אם אתם רוצים איכשהו להתרשם מיער, זה יותר קשה לראות יער, כי זה הרבה עצים. אז יש מודל שנקרא Pythagorean Forest, שמראה לכם בצורה מסוימת את כל העצים, זאת הצורה, ואז אם אתם רוצים להסתכל רק בעץ אחד, אתם מחברים לפיפגוריאן פורסט, פיפגוריאן טרי, ואז אתם יכולים לחקור כל אחד מהעצים. אז ככה נראה עץ בייצוג שנקרא פיפגוריאן טרי. אוקיי, איך אתם מבינים את הייצוג הזה? הוא לא נותן הרבה מידע, אבל אתם מבינים אותו ככה. תסתכלו, עכשיו שורש למטה, עכשיו שורש הוא כאן למטה. זה השורש, רוב התצפיות הם מצבע כחול, כן, או מסוג מסוים. ואז יש לנו חלוקה לשתיים. מי שהולך לחלק ימני כמעט כולם כחול, מסוג ב', ומי שהולך לכאן כמעט כולם לבן, מסוג א'. וכך אתם רואים, זה מבנה של עץ. מה יותר טוב? יותר טוב זה עץ לא עמוק, יותר, עץ יותר שטוח. אם יש לכם כאן תמונה יותר שטוחה, זה אומר שעץ הוא יותר קטן, זה בגדול יותר טוב. אם יש לכם ריבוע יותר חד צבאי, יותר חזק, או יותר לבן, או יותר כחול, זה יותר טוב, זה אומר שיש רוב התצפיות מאותו סוג. זהו, זה כל המידע, אתם לא יכולים לקבל מכאן יותר מדי מידע, אבל עדיין זה נותן לכם איזושהי הבנה של הדאטה ושל עצים. בסדר? אוקיי. כמובן, אם אתם תרצו לדעת יותר על עצים, על, סליחה, על פיפגוריאן פורסט, או פיפגוריאן טרי, יש פה חלק. אבל לא טוב, זה רק מידע לחוקר כדי להבין האם בכיוון או לא בכיוון, האם מקבלים עצים טובים, ארוכים או עמוקים או לא עמוקים. זה מה שרציתי לספר לכם על, על יער הקראי. מודל חזק, מאוד שימושי, צריך לדעת לבחור כאן פרמטרים כדי שלא יהיה למידת יתר, וזהו. אבל עכשיו פענח מהעץ שאתה מוצא חן בעיניך, אתה יכול לעשות פענח מה באמת היו פיצ'רים שהפרידו בין הענפים וזה? צריך לבדוק, צריך לבדוק מה פיפגוריאן טרי מגזיר, צריך להסתכל איזה פרמטרים יש לו. כן, צריך להסתכל מה הוא נותן, אני כבר מחקתי. כן, אני מחקתי את זה, כן, צריך לבדוק מה הוא מגזיר. אבל לפחות אתה יכול לראות האם, כן, האם זה יחסית טוב או לא יחסית טוב, כן. אוקיי, בסדר חברים? יפה. אז עכשיו תמר... כן, עכשיו מצוין. מצוין. אני, שנייה, אני צריך לתת לך הרשאות. אוקיי. אוקיי, make co-host, אני עושה אותך co-host. יפה. אני גם שם לימוד בינתיים שלא יפריע.